בואי מאיה. זה הפתיחה? לעבור לדבר הבא? בטח שאני עושה. לא, סבתא לא. סבתא לא. אבל שתוכל להבין מה את המילים. טוב. אחרי זה היא תוכל להבין. טוב, אחרי זה. לעבור ל... כן. יאללה, אתם שמים את זה? אז 2? מוכנים? אני מקבלת. נוגה. הנה. בוא, תומר, בוא, אתה כאן מקדימה. אבל מה קרה? מוכנה? נראה לי שצריך את זה איתה... עכשיו. זה חלש מדי. אז בואו נשים את זה שם, זה יותר טוב. אבל יכול להיות שאפשר לעשות מוד של קריוקי כאן. שנייה. איזה מספר זה? 2? שנייה. זה 5. 5. אתה לא עושה רק כאילו? לא נורא, שיהיה אותו ברקע, אנחנו נשאיר חזק. גם אני עושה רק כאילו. 5, מספר 5. כאילו זה תגביר טיפונת. קטלת, תרים לך קצת, שיראו לך את העיניים. סבתא שלנו, היא הסבתא הכי מתוקה, אכן איתה. כשאנחנו רעבים, מכינו שניצל וחביתה. סבתא אומרת שאנו החיוך יפים וחכמים, בני סבתא שלנו אנחנו הכי מושלמים. היא אוהבת אותי מאוד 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 מאוד, מחזקת אותי חזק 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 חזק, מלטפת אותי נעים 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 נעים. אנחנו אוהבים אותה ורוצים לאחל לך שתהיה לך שנה של כיף ושמחה גדולה. כן, ללמידה ועם סבא לים ולבריכה, למקדונלדס ולמוזיאון וגם לסביבה. אבל הכי כיף לראות על הכורסה ושתגידי מילים של אהבה אהבה. אתה סבתא הכי שווה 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 שווה, אנחנו אוהבים אותה.